לפי ההגדרה העולמית של המילה טרור, שזה התחיל מאז שנות ה-30 של המאה הקודמת, שזה פגיעה ישירה ומכוונת או איום על אוכלוסייה אזרחית. והשאלה פה היא מי הוא הטרוריסט. הצעת החוק מדברת על ביטול אזרחותו או תושבותו של מי שמעודד או מסית לטרור. ואני שואל, מי פה מסית לטרור? מי פה מסית לפגוע בילדים בעזה? מי זה שמסית נגד אזרחים? מי זה שמסית נגד אזרחים?